המרגיז ארץ ממקוימו, רוח סאורו, אוי סודבורוי, ותיאור חי, חופת עשירים בשוק מאה שערים, שיעור 148. בעזר השם מזבוח שיעור 148, קוף ממחס, כמח. אם יש תוירו, יש כמח. עומדים עכשיו בראש חודש ניסן תשפ"א, ימים מיוחדים, מה שקורה בעולם. אז מתחזקים עכשיו בשבעת התנאים שבאו חי וסלבו וסלמר בשער הביטוחם בתחילת פרק ג', והתנאי השני שלא נעלם אצל אבוי רזבורח כל תועלת האדם. אז אומר שמה, הוא החכם היודע בענייני תוי אלויסוב ונזוקוב והתוי ולוי באוילומוי ואחריסוי בלי סופק. ברור שהשם יתברך שהוא יצר את האדם, הוא יודע כל תועלת וכל נזק, כל מה שטוב לכל אחד ואחד, לוי עם ווב. תוי ולוי באוילומוי כאן ולאחריס היומים בלי סופק. וכשזה מתחזקים בזה, אפשר לקבל את החיים בצורה הנכונה. חז"ל הקדושים תקנו לומר בכל יום, בפסוקי דזמרו בשחריס, שש פרקי תהילים מהסוף הספר, שבהם כתובים 37 פעמים הלל. שבע ביטויים שונים, ההללו, מהולול, הללוקו, הללי, הללו, הללו הוא, יהללו. מוסיפים עוד שניים בתחילה וסוף, פסוק אחד של אשרי, אויד יהללו חסלו, שזה לא מתהילו לדוד, ובסיום, אחרי הללוק האחרון, לפני ויברך דוד, אומרים עוד פעם הללוקו. סך הכל 39 הילולים אומרים בכל יום בפסוק ידי זמרו. כתוב בספרי המקובולים, כשמכוונים בכל יום להלל את שם השם, זה שמירה להינצל מ-39 מכות בזכות 39 הילולים. ומרובו מדתויבו שיושפע 39 טל ברכות מן השמיים, מוירידה טל ותן טל לברכה. בפרק קוף ממחת, כמח, מהללים את השם במיוחד, על שהוא מוריד מן השמיים איש ובורוד, שלג וקיטור, רוח סאורו, שכולם הם אוי סודבורוי. נמצאים היום בראש חודש ניסן תשפ"א, באמצע רוח סערה בעולם, ועל זה מהללים בכל יום את בוירי אוילום, ומאמינים באמונה שלמה שרוח הסערה מגיע מלמעלה מכוח של אוי סודבורוי. פסוק זה מוזכר בשס פעם אחת בדף י"ב עמוד ב' במסכת חגיגה. תניה, רבי יוסי אומר, אוי להם לבריאויס שרוי אויס ואינון יויד אויס מהן רוי אויס. לא מבינים מה שרואים, קורה משהו בעולם, אבל אוי להם לבריאויס, רואים ולא יודעים מה שרואים. יש שם בעמוד בגמרא 37 פסוקים מהתנ"ך בעמוד אחד, ובתוכם הפסוק שאמרנו עכשיו מפרק קמ"ח, רוח סאורו אוי סודבורוי. אומרת הגמרא, הסערה תלויה בזרוי אוי של הקדוש ברוך הוא. פירוש שהכל תלוי בגבורתו של הקדוש ברוך הוא. מביא שם הגמרא הפסוק באיוב פרק ט' פסוק ו', המרגיז ארץ ממקוימו והמודהו יספלוצון. בורא עולם מרעיד ומזעזע את העולם, המרגיז ארץ ממקומה. זה לא איזה מקום מסוים בעולם שלא שומעים את זה, בכל העולם עמודי העולם יחרודון. הרמב"ן כותב,
המרגיז ארץ ממקומו, 5 מילים. אין כוח ומקום לגיבורים להימלט. איפה הגיבורים הידועים? העשירים הגדולים שאי אפשר אף פעם לדבר איתם. גיבורי כוח שמתגעים כל פעם בעולם. הוא מנהל מדינה שלמה. איפה הם עכשיו? בחדר בידוד. הם בורחים ואין להם איפה להימלט. כמו שהרמב"ן אומר, ממש מתקיים היום, המרגיז ארץ ומקוימו, אין כוח ומקום לגיבורים להימלט. הכויחי ואויצם יודי בעולם, בוט לו מבוטל כאפרד הארץ. הרד"ק, אחד מהראשונים, כותב בתהילים, בפרק ממחס, רוח שאורו אוי סודב אורוי, הוא כותב כך, השערה, הוא האוויר המתנועע, וכשהוא מתנועע בחוזקה, מפיל ארזים הגבוהים ובניינים, אוניות שבים, הוא יכול להפיל הרוח שערה. אבל זה לא אפס במקרה בגלל שהתחזית, אמרו בתחזית שהולך להגיע רוח שערה. לא, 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 לא. אוי סוד ואורוי, אומר הרד"ק, להודיע כי הוא איננו במקרה. כל רוח שערה זה לא מקרה, אלא הקדוש ברוך הוא מצווה אותו להתנועע. ובדברו ובמצוותו הוא מתנועע לעונש המקבלים, אומר הרד"ק. כמובן יש נזקים באמצע כשהרוח שערה עושה משהו מיוחד. בטח יש נזקים בעולם. אבל זה לא מקרה, זה עונש למקבלים, אומר הרד"ק. המומחים אומרים שהרוח יכול להעביר את החיידק עשרות מטרים מאחד לשני. ועל זה אומר הרד"ק שהוא איננו במקרה, אלא הקדוש ברוך הוא מצווה אותו לעבור מכאן לשם ומשם לשם, ממדינה למדינה ולכל העולם כולו. הנה הפסוק המרגיז ארץ ממקוימו, כמו שכתוב באיוב פרק ט'. בחודש אדר תשפ"ה נתקיימו הכתובים בכל רעש גדול אדיר וחזק. המביט לא אורץ ותרעוד, כפשוטו. אבל הפעם הוא מרגיז את הארץ בשם קורונה, שצדיקים מרמזים על זה קיראונה. להתבונן מה קורה כאן. האמת היא שידענו כבר בעולם מאז ומקדם, וזכרנו בעשרות שנים האחרונות כל מיני אירועים גדולים בעולם, צונאמי, הוריקן, רעידות אדמה, אבל אז שומעים מה שקרה שם במקום האסון, והחדשות האחרונות משכיחות את הראשונות. זהו דרכון של עולם. וכששמענו רחמנא ליצלן פיגועי טרור ממחבלים שונאי ישראל, מערבים ועוד גויים למיניהם, אמנם זה כואב מאוד על דם ישראל שנשפך כמים, אבל תוך כמה שעות ממשיכים בשגרת החיים. כי הרי ההרוגים נקראים קדושים, עלו למעלה על קידוש השם, ומקבלים את גזירת הבורא באמונה, והקרובים אל החלל מתחזקים במשהו, מקבלים קבלות טובות, זהו גם דרכו של עולם, ונרגעים. כך הוא הטבע. על ידי מה נרגעים? על ידי שמקללים כל סוגי הקללות שבעולם על שופכי דם ישראל, ואומרים כמה פעמים בפה מלא, יימח שמם וזכרם, וממשיכים לחיות ועוברים לסדר היום, מהפיגוע ללוויה, לא עלינו, ומשם לניחום אבלים, יושבים קצת שם, מצטערים איתם, ומשם לחתונה מפוארת, ולכל הרעש הגדול, אדיר וחזק, משמיעים כל מקהלה עם מוזיקה של 18 יהודים טובים על הבמה, שמתפרנסים בכבוד על ידי שאנחנו מסתכלים עליהם. נו, אסור לבייש את המחותן, הוא הזמין הרבה אוכל, אז צריכים לעשות ברכה ולאכול, כמובן.
ובין הסלמון לשניצל והבשר, אם זוכים לשתי דקות שקט, מקללים שוב את בעלי הטרור עם מחשמם היום ונורא, השם ישמור ויציל, השם מרחם. סליחה, אדון המלצר, אפשר עוד מנה בשר? עדיף מספר 5 עם פס הלבן באמצע. אפשר גם השניצל הזה ממול שמחייך אליי? לא, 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 זה השני עם הסומסום. אולי אפשר גם שוק הימין? תודה רבה, אדון המלצר, נעמת לי מאוד. ומשם לבר, לקוגל ולצ'ונד, ובין הצ'ונד לגלידה, שוב עם מחשמם וזכרם של בעלי הטרור, הרי הם רוצים להשבית מאיתנו את כל החתונה, היה ולא תהיה, והקודש ברוך הוא מצילנו מיודום. שוב הרעש והמוזיקה, סליחה, תוריד כאן בבקשה גלידה עם השוקולד. וכך ממשיכים שוב את סדר החיים, והכל כרגיל. קל מאוד ונוח לקבל את אירועי העולם כשיש את מי להאשים, ובפרט כשיש את מי להכניס כמה כללות חזקות, הרי זה מחיי נפשות. אבל הפעם בחודש אדר תשפ"א ירד לעולם לשם שינוי משהו חדש, ונקרא שמו קורונה. המומחים קוראים לזה שם אחר, קוביד-19, איך שזה נקרא, שזה יקרה, אבל קורונה זה משהו לקרוא כאן, לקרוא דבר נכון, קירונה. כאן אין את מי להאשים, לא רואים את המזיק מול העיניים. אז מה עושים? איך מקבלים את המצב שנמצאים בו? הרי הפעם זה נוגע לכולם. אף אחד לא נמצא מחוץ לפרשה. שעת מבחן לכלל ישראל היום. הקטנים עם הגדולים, אנשים, נשים וטף, אבות ובנים, בחורים וגם בסולויס, זקנים עם נאורים, אשכנזים וספרדים, חסידים וליטאים, מקובלים ומקבלים, עשירים ועניים, המכובדים מהמזרח, ואלה שבמערב, בקיצ'ס, פרקים, קפטינס, כל סוגי הבגדים, מוגבלים בבתי הכנסת, כבר אי אפשר ללכת כמעט בבית הכנסת, בבית אי אפשר ללמוד ברוגע, ברוך השם בערב פסח, ההכנות בעיצומם וכולם בבית, מחפשים בנרות בית המדרש פתוח באיזה מקום, כאן לא מכניסים אורחים, הקבועים מפוזרים, כמה מטרים אחד ליד השני, אל תיגע בי, אל תשב לידי, אל תנשום לידי, תסתכל עליי, אבל אל תיגע בי. בקצת החנויות שעדיין נשארו, שיהיה פתוח לצורכי מחיה ותרופות, לא מכניסים ביחד כמה קונים. המסכות של פורים נדבקו על הפנים, במקווה כבר גם כן מוגבלים. הסמכות שלא מחויבים לעשות, כגון הרוסים, תנועים, בר מצווה, שלום זוכו, התבטלו כבר כמעט לאפס. ברית מילה רק במניין מצומצם. אפילו לדיכאון, אומרים הבתחנים, כבר אסור להיכנס, כי יש שם יותר מ10 אנשים. מי האמין שבשנת תש"פ יהיו חתונות במצב כמו לפני 100 שנה? מילא העניים והבעלי חובות שמחים לפחות בחיסכון, כמה אלפי דולרים חוסכים, אבל בעלי בתים החשובים, הנגידים, שנוהגים לפאר מעמדם ולמשוך תשומת לב מהציבור על ידי חתונות מפוארות, עולה להם הון רב במשך חצי שנה לפני החתונה, רק לתכנן את החתונה ברוב פאר והדר, ושהכל חייב לדפוק 1000%, כולל לוח הזמנים בדיוק. הכל השתנה בבת אחת. עשירים מיליונרים שהיו מוכנים לשלם $1,000,000
עבור חתונה לילדים, מצאו את עצמם בחתונה מצומצמת של עשרות ספורות של אורחים שמוכרחים להגיע. וחלק מהם באים רק לסקרנות. אז הסקרנים נהפכו למלצרים, להימיש טיילר זה נקרא. מי האמין בחלום הכי רחוק שבתשין פי, דור המתקדם שנקרא 2020 בעולם, תתקיים חופת עשירים בחורבות ירושלים בתוך שכונה הוותיקה שוק מאה שערים עתיק היומין, במקום אולם הכי יוקרתי בארץ ישראל. וחלק מהאורחים הבלתי קירויים היו עשרות חתולים שיש להם זכות קדימה בשכונה, והצדק איתם, כי הם גרים כבר שם עשרות דורות משנים קדמוניות. החתולים מסתובבים ליד החופה כמו מחותנים, ובאמצע קריאת הכתובה שומעים מקלה, מיהו, מיהו, ופתאום באמצע הברכות נשפך כוס היין על בגדי החתן והקלה מהבהלה של חתולה וגוריה שעברו בין הרגליים. ובמקום שיריחו ריחות מגרים של אוכל, בשר ודגים למיניהם וכל המתאמים, סלמון, פישמן, הופמן, פליישמן, קוגלמן, כמנהג בעלי בתים חשובים, מריחים האורחים ריח נכוח מפח ההשפעה, שיריים של הכנסת אורחים מהשכונה. וכששואלים את הגיסים איפה יהיה החתונה, הם לא יודעים בעצמם, רק הודיעו להם בסוד שיש מיניבוס שיסיע אותם למקום לא נודע, כדי שחס ושלום השלטונות הציונים לא ידעו איפה החתונה. איי ההזמנה המפוארת עם סרטי הזהב, עם אותיות הכסף הבולטות, שכל הזמנה עולה כמו מנת בשר, מקדימים את השמחה בכמה ימים מפחד של מה יהיה, ועד שכבר מגיעים לחתונה באיזה חדר אוכל של ישיבה קטנה, נועלים את הדלתות, אין יוצא ואין בא. ובאמצע החתונה הגיעה שמועה, משטרה בדרך, לכבד את האורחים עם כנסות. מרוב לחץ ובהלה, עם פחד, התחילו להתפזר ולברוח עם השניצלים בידיים. הטבח ברח למקרר, הזמר הראשי ברח לשירותים, מפחד לצאת משם עד עכשיו. המתופף החביא את עצמו בתוך התוף הגדול, החתן והכלה נכנסו לחדר בידוד, מחותן אחד נכנס לבית של שכן עד יעבור זעם, המחותן השני נכנס לבית הכנסת להתפלל על המצב, סבא אחד על הגג, סבא שני בבוידים לעשות שניהם התבודדות, סבתא בעזרת נשים אומרת תהילים כל הלילה, סבתא שנייה נתקפה בפניקה ומצאה את עצמה בשערי בית החולים ועדיין מחכה בתור, שוויגר אחת נעלמה כבר 4 ימים ואף אחד לא מחפש אותה, והשוויגר השנייה מצאו למחרת בתוך קופסת שימורים גדולה של מלפפון חמוץ. נס גדול היה פה, שכל החתונות היו מסביב לפורים, וכך אמרו למשטרה שאין כאן בכלל חתונה, זה רק משחק פורימי, הפורים שפיל זה נקרא. אמרנו שהמצב נוגע לכולם, אך ניכר ההבדל בין אלו שזוכים ברוך השם להתחזק באמונה וביטחון. היהודים האלו מקבלים את זה בצורה הנכונה, אשרי העם שכוחו לוי. יש היום כאלו אנשים שאין נושא אחר חוץ מקורונה. ברוך שמה ואוי אילם, קורונה. עמית שלכם מן אורץ, קורונה. אויים ונוירו. השבוע פגשתי ידיד בשכונת בית ישראל, הולך בדרך ומאזין לטלפון. ידיד נאורים, כל המפגשים עד היום היה בידידות ללא תקלות, כבר 10 שנים. כידיד טוב רמזתי לו בחיוך קל על כתם גדול על הבגד שלו,
כדרך העולם. הולכים להיכנס לבית הכנסת, למינכם הערב, עם קטן גדול, צריכים לעשות לו חסד. התכוונתי לטובה. נו, נו, לא התכוננתי לכזה שפחתל לעיני השמש. הוא התחיל לכעוס וצועק עליי. זה מעניין אותך עכשיו. יש כבר 4 קורונה בביתר. תפסיק כבר עם השטויות שלך. איך אתה יכול להיות רגוע? ואתה עוד מחייך? אתה לא מרגיש שאתה מגזים? אם היית מקבל כל כמה דקות עדכונים כמוני, מה שקורה עם המצב בעולם וכאן בארץ, לא היית מחייך כלל וכלל. איך אתה מתעלם מהמצב הנורא? הרי נמצאים היום במצב של שחור משחור. בהתחלה חשבתי שהוא מתכוון להתבדח. כרגיל. אבל מהר מאוד הבנתי שהוא בשיא הרצינות. הוא פשוט לא נרגע מכעסו. כמובן שדנתי אותו לקו זכות. יש לו 10 ילדים ברוך השם בבית, וכולם נמצאים בפעם אחת בערב פסח בבית, וכנראה שצריכים להוציא כל פעם 2 נפשות בחוץ, כי הרי הוא שומע שהחוק אומר שאסור יותר מ10 בבית. מתחלפים כל כמה שעות, כי הרי מותר רק 10 בבית, אז מה הפלא שהוא שפך עליי את כל הלחץ? אבל אוכן נוידה הדובו. כמובן שאסור להתעלם מהמציאות. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, זהו מצוות עשה דאורייתא. אבל להתרגז ולכעוס ולצאת מהכלים ולהשבית בבית את כל שמחת החיים ולהכניס בילדים לחץ ופחד, על זה לא כתוב ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. מה עם המצווה הזו? תלוי למה מקשיבים רוב היום. אם מקשיבים לכל הצרות שבעולם, שמפחידים את העולם, הרי גם רוח שאור הזה גם נכלל באוי סוד ורוי. אז במקום להקשיב שעות בכל זה, נקדיש זמן להקשיב דברי חיזוק. יש במה להתחזק ברוך השם, יש הרבה חומר בשטח. בשביל מה מתחזקים בכל יום בענייני אמונה? שנשם רגוע בלילה רגיל? כדי שנהיה חזקים עכשיו בימי הניסיון. בורא עולם מנסה את הילדים שלו, וצועקים מלמעלה, קירונה, הרבה תפילות לקרוא, תחנונים, לישועת הכלל והפרט, וביחד עם כמה קבלות טובות, וכמובן בשכר הביטחון נזכה להינצל מאפלו לאוירו בבריאות הגוף והנפש, וכימי צייסחו מארץ מצרים ערנו נפלאויס. בזה שמתחזקים רק מתוך זה נזכה לראות ישועות. כדאי לקרוא בספר הקדוש אויב ישראל מאפטרוב הרב הקודש רב אברהם ישוע אשל מלפני 250 שנה בפרשס בוי. החוידש הזה לוחם, הקטע השני שם באמצע, נגיד רק כמה מילים, ההמשך אפשר לקרוא בפנים. ואשתו, אומר האויב ישראל הקדוש, התפרש המשנה, באחוד בניסון ראש השונה למלוכים. באמת בניסן נברא העולם בפועל, ולכן בא אז התחדשות לכל דבר שבעולם, והימים הראשונים יפלו, ומעכשיו מתחיל העולם מחדש להתנהג. אם כן, כל השטרי חוב שהיו חס ושלום על כלל ישראל, הנגזר עליהם מלמעלה על כלל ישראל, או על איזה יחיד, הכל בטל ומבוטל ואין בהם ממש, כיוון שהעולם הוא מעכשיו כמו חדש, וכל שטר חוב על איש ישראל, הכל בוטל ומבוטל, אומן. והשטרות מראש חוידש ניסן ועלה יהיו כשירים לטובתם, משום שאז הוא עת רצון ורחמים גוברים להיות, להיטיב להם, להשפיע להם כל מיני טובות וישועות.
ועד רבה הוא כתב, ונהפוך הוא, שאז הם ימי רצון, ימי גאולה, והשם יתברך משפיע לזרע ישראל כל מיני ישועות וחסדים טובים, כן יהי רצון, אמן. נתחזק בזה המאמר, יש כל כך הרבה מאמרים שאפשר להתחזק, להשקיע עוד קצת, הרי כל הצדיקים אמרו שההכנות לחג הפסח, המלאכים שנבראים מכל ההכנות של פסח, כשעושים את זה בשמחה ובטוב לבב, זה מבריח את כל הכתרוגים וכל המרינבישים. השם יתברך מנסה אותנו דווקא בימים האלו. אבא, שיהיה לנו יישוב הדעת, מתוך אמונה שלמה, נתחזק עוד בביטוח, נתבונן בעוד השגוחי פרוטיס, כמה נפלא יסבר יש בכל יום, בכל יישוב, בכל שור, בכל רגע ורגע. ואז נכניס בבית שמחה, שמחה שחיים אמיתי, נעשה את החמות של פסח בשמחו וטוב לבוב, ולהרגיש שבכל רגע ורגע השם יתברך משגיח עלינו, כמובן עם תפילות שכל אלו שלא בריאים, שיהיו בריאים בגוף ובנפש, וכך נוכל להיכנס לחג הפסח, חג האמונה, ומשם יושפע שפע רב, אשפויס טויבויס לכל כלל ישראל, בכלל ובפרט, ושנזכה לחוידש אשר ישוע איזבוי מקיפויס, בשמחו רבו, בבריאות הגוף והנפש, אשתו בגולו ובזמן קורי ונאמר, אומן. השיעור מתוך קו השגחה פרטית. ניתן לשמוע שיעורים וסיפורי השגחה פרטית בקו השגחה פרטית. מספר הקו מישראל 02-30-11-300, 02-30-11-300, מארצות הברית 164-658-52-979, מאנגליה 03-30-39-00-48, מבלגיה 323-369-6766.